ביום חמישי הקרוב, 21 ביוני, יצוין יום המודעות לפרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן. זה היום שבו גם יחזרו לרחובות משפחות הילדים, שממש לפני שנה, באותו מועד, ציינו את היום הזה בפעם הראשונה, ובכך חידשו את המחאה הפומבית על הפרשה הכאובה והבלתי פתורה הזאת. שניים איתנו, דוקטור רפי שובל, פורום המשפחות, שלום לך, לילה שם. טוב, ומעיין נהרי מאמרם, שלום לך, לילה טוב. דוקטור שובלי, קודם כל, ההפגנה הזאת באה אחרי שאתם, פורום המשפחות, יחד עם עמותת אמרם, אמרתם, המסע ומתן עם המדינה לא מתקדם לשום מקום. זה לא אנחנו אמרנו, הוא לא התקדם לשום מקום. בפועל. הוא נכשל. המדינה לא התכוונה לסיים אותו כנראה בהצלחה. האחריות היא על הממשלה. אז תצאו לרחובות, ומה נשמע? אנחנו נבקש שהמדינה תיקח אחריות ותעשה את כל מה שנדרש ומשתמע מהאחריות הזו, שזה סדרה שלמה של פעולות. זה לא איזה סיסמה שמפריחים באוויר. זה משהו שצריכות להיות לו השלכות. מעיין, בעצם הצהרה של המדינה על כך שהיא מכירה בפשע הזה, אין מילה אחרת, כנראה שלא תבוא בכזאת קלות, וזאת בעצם התביעה העיקרית שלכם. נכון, אנחנו בעצם מבקשים הכרה ממלכתית רשמית מאת ראש הממשלה שמכירה בחטיפות כפשע שביצעה בו המדינה, אם בהשתקה ואם במזיד, ובכל מקרה, אם תשים לב לסיסמאות של ההפגנה, די לסחבת, אז חשוב להעביר פה לציבור שזה לא סחבת בירוקרטית, מקרית, כזאת, אלא יש פה איזושהי פעולה במזיד לעשות ניסיון לסבב נוסף של השתקה, סבב נוסף של טיוח, במראית עין של טיפול. מה מביא אותך למסקנה שיש כאן באמת מעשה שהוא במזיד, כלומר בכוונת מכוון? תשמע, ישבו פה רפי במסע ומתן, יחד עם שלומי ונעמה, נציגים של עמותת אמרם, עוד עמותות, משפטנים, ישבו, הסכימו על מסמך דרישות שמייצג את כל המשפחות, העבירו אותו, היו אמורים לקבל בעצם תיווך של העברה ללשכת ראש הממשלה. המסמך הגיע לא בצורה שסוכמה. הם ביקשו דבר אחד, קיבלו דבר אחר, ביקשנו הכרה בפשע, הציעו הכרה בסבל של המשפחות בלי לקיחת אחריות של המדינה. זה לא מספק, המשפחות הולכות ומתבגרות, ההורים הולכים ומתים, הם צריכים פתרונות עכשיו, מיידיים, לא סחבת, לא בירוקרטיה, לא עוד בדיקות. דוקטור שובלי, יש איזושהי התחלה של ניסוח מנגנון, גם של טיפול, גם של פיצוי בכל הדבר הזה, שאנחנו בכלל רחוקים מאוד מהנקודה הזאת. אין שום התחלה, משום שהובהר לנו במהלך המסע ומתן מנציגו של נתניהו, שההכרה שהוא רואה לנגד עיניו צריכה להתבסס על דוחות ועדות החקירה השונות שאנחנו פוסלים אותם כטיוח וכערמת שקרים נבובים. ומצד שני הוא אמר שאסור שלהכרה תהיו השלכות משפטיות. עכשיו, אני לא מבין איך אפשר להכיר. השלכה משפטית, זה אומר שהמשפחות יוכלו לתבוע את המדינה. לא, זה לא רק זה. זה פשוט, השלכות משפטיות, זה גם במובן הסימבולי, זה גם במובן ההיסטורי. השלכות ממשיות, זה גם נזיקין, בוודאי. למשפחות יש זכויות. או שאנחנו אולי לא אזרחים פה. מעיין, למה אתם מצפים ביום חמישי? נדמה לי שבהפגנה בשנה שעברה היו כמה? 3,000 משתתפים? הגיעו אלפים שנה שעברה לירושלים, ואחר כך הייתה לנו עוד הפגנה בעשרת ימי תשובה בתל אביב. והמחשבה שמה, שהשנה הזאת, צריך לומר, המאוד משמעותית, למרות שלא קרה שום דבר מבחינה מעשית, מבחינת המשפחות, אבל בכל זאת זאת הייתה שנה מאוד משמעותית למאבק הזה. את מצפה שיבואו עוד אנשים, או שאנחנו תראה, מצד אחד אני באמת רואה את המשפחות הולכות ומתמעטות, את הדור של הסבתות, אני מדברת עם המשפחות, אני רואה שפחות ופחות יכולות להגיע בגלל מצב בריאותי. מצד שני, נורא צעירים מכל הארץ שמתגייסים ומגיעים מאופקים ומושב ביטחה בנגב ועד יוקנעם ואליקים. זאת אומרת, מבקשים איתנו הסעות מכל מקום. יש תקווה, חברה אזרחית כן יכולה לצעוק את הדי לסחבת ולבקש הכרה עכשיו. שזה מדהים אותך, דוקטור שובלי, כמי שמלווה את המאבק הזה הרבה שנים? לא, אני מדבר על ההצטרפות של הצעירים, אתה יודע, אתה מזקני המאבק הזה, אם תרשה לי. נניח. אנחנו אמרנו לנציגי הממשלה שנפגשנו איתם, אפילו לפני הסרת, כביכול הסרת החיסיון, שהתקווה הזו שהתימנים יתעייפו, התימנים והאחרים כמובן, כל העדות האחרות, מזרח ובלקן, יתעייפו,
וילכו הביתה, אנחנו הוכחנו במשך 3 דורות ו-70 שנה שאנחנו לא הולכים הביתה. שזה לא נגמר. ואם יש צורך, הדורות הבאים יבואו לדורות הבאים של הבירוקרטים למיניהם וישאלו איפה הילדים. אני לא רואה סיבה, אני מאוד אופטימי במובן הזה, ויש גם משמעות לעובדה שאנחנו לא ויתרנו. יש לזה משמעות גדולה מאוד בעיניי. ואני יכול לומר שבסופו של דבר, האמת דרכה לצאת החוצה. גם אם ראש הממשלה לא ירצה להכיר בה. דוקטור רפי שובלי, תודה רבה. מעיין נהרי, תודה רבה. גם לך.